למה החלטת להתראיין? כי היה לי חשוב לשקף את המצב האמיתי על אנשים שחיים בעזה, מי הם באמת, ועל מה שעברתי שם. עברתי שואה. אנחנו נוכל לבדוק את היד? כן. אני קצת שטחת. אני יכולה להתעלף. אל תתעלפי. תעשי. לא, מקסימום אני אתעלף. זה אומר שזה כואב לך. זה לא רק כאב, זה גם בראש. זה יותר רגע, זה גם בראש. כן. מה את מרגישה? מה את חושבת? לא רוצה לדעת. תראי ביום שישי. חודש חלף מאז שחזרה הביתה, אחרי 55 ימים בעזה, ועכשיו מי השם חוזרת איתנו באומץ לרגעים המצלקים בשבי, מהנקודה שבה הכל התחיל. אני ואליה, החבר הכי טוב שלי, זכרונו לברכה, יצאנו לנובה. מהרגע הראשון שבאתי לשם, הייתה לי תחושת מועקה כזאת. לא הצלחתי לנו. משום מקום התחילו לראות עלינו מחבלים, לרצוח שם אנשים. ואני ואליה היינו הראשונים, בין הראשונים שכאילו יצאו משם. נכנסנו לאוטו, היה לחץ מטורף, אני נהגתי. פתאום אליה צועק לי, מי היורים? אני לוחצת על הגז כדי, את יודעת, לעקוף אותם, עד שערו לנו בגלגלים, והאוטו עושה את הימינה ונעצר. עבר טנדר כזה, עם מלא מלא מחבלים חמאסניקים. אחד החמאסניקים מסתכל עליי, ויורה לבד. היד פשוט יצא לי מהמקום. איבדתי מלא דם, הרמתי אותה מהרצפה, החזקתי אותה, והמשכתי, כאילו, נשארתי על הרצפה. יריות ורכבים סוטים ימינה, שמאלה, כאילו, חריקות של הרכבים, וצרחות של נשים, של גברים. חיכיתי שיסתיים את הטבח. פתאום היה שקט. ראיתי שמגיע מחבל, רואה את אליה, מגיע אליו עם נשק, אומר לו קום, קושר לו את הידיים ולוקח אותו. הם עשו שם וידוי הריגה. כאילו מי שהיה נראה חי, היו דופקים לו כדור בראש. אז העמדת פני מתה. כן. האוטו של אליה התפוצץ, נשרף. קלטתי שהאש מתחילה לסגור עליי. כאילו, כל האזור נשרף. חיפשתי פרצה אם יש לי לאן ללכת, אבל לא היה לי. פתאום ראיתי על הכביש איזה בחור מטייל לו בין הרכבים השרופים. צעקתי לו הצילו, ואז הוא אמר לי, תעלי. מחבל. לא יודעת, חשבתי שזה ישראלי. קיוויתי שזה ישראלי. ואז הוא אמר לי, תעלי. זו הייתה החלטה של רגע כזה, אם להישאר, להצטרף פה למוות, או ללכת איתו. ואני אומרת לעצמי בראש טוב, אני לא רוצה למות. רוצה לחיות. אז הלכתי איתו. אני מגיעה, מחזיקה את היד, התחיל לגעת בי. החלק העליון של הגוף. התחלתי לצרוח שם, משתגע כזה, את יודעת,
קלט את הסיטואציה עם מעד, הוא קלט שהיא מנותקת מהגוף, כנראה הוא נבעל, עצרה לשנייה, קרא כאילו מרחוק לרכב שהגיע, אסף אותי, משך אותי אחד המחבלים מהרכב לה, מבחוץ לרכב מהשיער, הוריד לי את הראש כל הנסיעה. והגעתי לעזה. מה עובר עליך בזמן הנסיעה? מחוסרת הכרה. חצי מחוסרת הכרה. כאילו אני ערה, אבל אני לא מבינה מה קורה, כאילו... רק אמרתי על עצמי שאני לא רוצה למות. ושישמור על האלוהים. כשהגענו לעזה ברכב, אז אמרו לי, Welcome to Gaza. אבל לקח לי זמן להבין שאני בעזה ואני חטופה ואני בשבי של החמאס. לקח לי זמן. זרקו אותי באיזה חדר חשוך, מתחו לי את היד הזאת, קשרו לי אותה על איזה פלסטיק, וככה הייתי 3 ימים. הייתי בטוחה שקורתים לי את היד. אפשר לבקש ממך, אבל לא בטיפול, מה את אומרת? אפשר, חלק מהטיפול, עושה את זה. כן. אני לא ראיתי אותך עושה את זה ביד ימין. רוצה לראות? אם תעשי את זה ביד ימין, אני מרשה לך. יו. לאט לאט. וואו, וואו, וואו. וואו, איזה חריקות. מה שהרגשתי שם, מרוב שזה כיף שהבן אדם לא יכול להכיל אותו. היית מעולפת רוב הזמן. היית מועפת? כן. הייתי חסרת מחוסרת הכרה, אז לא קיבלתי. לא קיבל אפילו אקמול שם, כלום. ואז לאן לוקחים אותך? מהחדר הזה? לבית שבו החזיקו אותי. בית של... אחד המחבלים שהייתי ברכב. סגורה, בחדר, חשוך, אסור לדבר. אסור שיראו אותך, שישמעו אותך, מחביאים אותך. יש מחבל שמסתכל עליך 24/7, מסתכל, אונס אותך עם העיניים. ככה הרגשת? ברור. מבט רע כזה שאני... יש פחד להאניס? זה היה הפחד הכי גדול שלי שם. אשתו הייתה מחוץ לחדר עם הילדים. זו הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס. אחרי 3 ימים שאני עם שעד שלי קשורה לפלסטיק, הוא בא אליי המחבל הזה ששמר עליי, מלביש אותי, אומר לי, קומי, מלביש אותי בתת חיג'אב, נקאב, ולוקחים אותי לבית חולים, מכניסים אותי לחדר ניתוח. את לא מבינה מה קורה, את לא מבינה כלום. הרדימו אותי, פתאום אני מתעוררת אחרי הניתוח. אני קולטת יד חבושה עם ברזלים, וכזה פתח פה ברגל. כנראה סיסים. יום אחרי הניתוח, צילמו את הסרטון. היי, אני מיישם, בת 21 משוהם. כרגע אני נמצאת בעזה. אמרו לי להגיד איך קוראים לי, את השם של אבא שלי, שנפצעתי ביד ושדואגים לי ומטפלים בי. דואגים לי, מטפלים בי, נותנים לי תרופות. הכל בסדר. את עושה מה שאומרים לך. מפחדת למות. ואת חושבת על משפחה שלך בבית שתצפה בזה? חברים שלך? כן. וזאת הסיבה ששמרתי שם על איזה חוזק ולא בכיתי שם, למרות שהייתי חנוכה. אבל ידעתי שאימא שלי הולכת לראות את הסרטון. אני רק מבקשת שיחזירו אותי הביתה כמה שיותר מהר, למשפחה שלי, להורים שלי, לאחים שלי. ומתה לבכות ולהתפרק, כאילו, פאקינג בשבי של החמאס עושה סרטון. אסור לך לבכות.
כאילו, אם את בוכה, מהימים משלוח אותך למנהות. אז את מתאפקת לא לבכות? כי אסור לך לבכות? זו שאת מתאפקת, את מכניסה לעצמך לראש. אל תשכחי שאת חטופה, ואת בשבי של החמאס, וזה האויבים שלך, ואת שערי חזקה. עד עכשיו אני בסוג של מנגנון כזה של הישרדות, אז קשה לי מאוד להוציא רגשות. מיה מודעת לעובדה שחמאס משתמש בסרטון הזה לצורכי תעמולה, ומבינה שמצבה לא מעניין באמת את מי שמטפל בה. ברגע שהוא קיבל את המצלמה, פשוט יצא מהחדר, סגר תחת את הדלת, כאילו אותו רופא שחובש לי את היד, וזהו. היה לה לי ציוד רפואי, קצת מים סטרילים, תחבושות. אני החלפתי לעצמי כל השבי תחבושות, וניקיתי לעצמי את הפצעים, ועשיתי לעצמי פיזיותרפיה. אמרו לך? יד כזאת נפוחה. לבנה וקרה כזאת. התחלתי לשחק איתה, להזרים את הדם. אני לא איזה רופא, לא למדתי את זה, אין לי מושג. אבל ההיגיון אומר לך, כאילו, זה לא מובן מאליו, כי את מבינה שזה לא כל אחד היה מתפקד ככה, אני חושבת. ועוד כשיש כאבי תופת. אני רציתי את היד שלי. דרך אגב, שבוע אחרי ראיתי את אימא שלי במסיבת עיתונאים. כאילו, היה טלוויזיה בבית, וזה שידורים שחוזרים על עצמם כל הזמן, באל-ג'זירה. והמחבל אמר לי, כאילו, בואי תראי, בשביל להכיב לי. בואי תראי את אימא שלך כדי להכיב לי, כאילו. לא בשביל, בואי תראי איך היא מדברת בכתבה. כל מה שאני מבקשת ממנהיגי העולם זה להחזיר את התינוקת שלי הביתה בדיוק באותו מצב שראיתי אותה אתמול בטלוויזיה. אני באה, אני רואה את אמא שלי שתי שניות בטלוויזיה, אבל הספיק לי לראות את המבט שלה בעיניי ואת החוזק שלה. כאילו, וזהו. זה נתן לי הרבה כוחות. ראיתי את אמא שלי חזקה, אמרתי מי אני שאני שלי, שאני אשבר, כאילו. כל טוב. והיא לא נשברת, למרות התנאים הבלתי נסבלים בחדר הילדים, בבית שבו הוחזקה. לא מדברת. ואם אני מדברת, אני לוחשת. למה? כי יש מזלת. הם קוראים לזה זיננה. ואסור שישמעו אותך, אסור שיראו אותך. אין אור יום. אין לך חלונות? לא, אין תחושת זמן. ואת מצליחה לישון? לא. לא ישנתי כל החמישים וארבע ימים האלה. אולי שעה. בלילה. איך אפשר לישון שמסתכל עליך מחבל? בוחן אותך. מבחינת הטיפול, צרכים בסיסיים עכשיו, אמא שלך איתך כל הזמן מטפלת בך, דואגת לך, מקלחת אותך. איך את מסתדרת שם? קודם כל, לא התקלחתי כל התקופה. לא התקלחת 55 ימים? לא. לא קיבלתי תרופות, משככי כאבים. את אוכלת? שם? לפעמים. מה זה אומר? אשתו שנאה את העובדה שאני והוא באותו חדר. היא שנאה את זה. אז היא הייתה משחקת איתי. פעם, כאילו, את יודעת, היא הייתה מביאה לנו ארוחות. הייתה מביאה לו, ולי לא הייתה מביאה. כשהייתה נכנסת לחדר, בא לך איזה חיבוק כזה, מאישה לאישה, כזה חיבוק של להתפרק, כאילו, זה מה שיש לך שם. והיא הייתה כל כך רעה, כאילו, היה לה עיניים כל כך רעות, והיא הייתה כזאת אישה רעה. שפשוט הייתי בולעת את הסיטואציה, אומרת לעצמי, זה מה יש, תתמודדי, תכף את חוזרת. יום, יומיים, שלושה ימים, לא הייתי אוכלת. אתה משחקת איתי, אתה מדברת עליי. איתו, את יודעת, כל מיני אמירות כאלה של... השיער שלה לא אמיתי, אז יש לה, את יודעת, בערבית.
והבנת את זה? כן. נוצרה לך איזה מערכת יחסים עם החוטף? כן. פחדתי להנס מאוד. זה הפחד הכי גדול שלי. פחדתי שיקרה איזה משהו פתאום. אז יודעת, התחברתי אליו בקטע חברי. התחיל באיזשהו שלב לדבר איתי על הבעיות שלו עם אשתו. כמו, מה למשל הוא אמר לך? שהוא לא אוהב אותה. הילדים היו איתך, נכנסו לחדר, יצאו מהחדר. פגשתי את הילדים שלו, כאילו, אתה יודע, הם היו נכנסים מדי פעם לחדר, להסתכל עליי, כאילו, כאילו אני איזה חיה שמלטפים אותה. הייתה איזה פעם אחת שהילד שלו נכנס לחדר, עם שקית ממתקים, מביא לאבא כזה, פותח את השקית וזה, בא לידי, פותח את השקית, סוגר אותה והולך. כאילו, אתה יודע, את רואה את האור. אין שם אזרחים תמימים. זה משפחות תחת החמאס. זה ילדים שמהרגע שהם יוצאים לאוויר העולם, מחנכים אותם שישראל זה פלסטין. פשוט לשנוא את היהודים. מיה סגורה בחדר, בחוץ מלחמה. שבועיים לפני הפסקת האש, צהל תוקף בעוצמה גם בשכונה שבה היא מוחזקת. פשוט הפציצו את כל האזור שהייתי בו. כאילו, חלונות של הבית שהייתי בו נשברו עליי. הבית אף, כאילו, אףתי מהעדף, לא שמעתי את זה 3 ימים. אבל הבית נשאר עומד. אני יושבת, אומרת, שמה ישראל, אם לא מתתי בשביעי, אני לא מתה. שמחתי על הצבא. חשבת שאולי יבואו לחלץ אותך? קיוויתי. היה לו חלון בחדר של ה... בשירותים, בחדר איפה שהייתי. שידעתי שהסרטון שלי התפרסם. ידעתי. ורואים בסרטון את הקעקועים על האצבעות. ואת הקעקוע ביד. עכשיו, הרי אסור לך לדבר. אסור שישמעו אותך. אבל היה כזה חלון של שלבים בשירותים שבחדר. הייתי כל פעם שהייתי נכנסת, הייתי מוציאה את היד, כאילו, ומקווה שרואים אותי, שרואים את זה, שמזהים אותי. כאילו הייתי בטוחה. מוציאה את האצבעות מהחלון, ככה? כן. ניסיתי לעשות כל מיני... ניסיתי להציל את עצמי. הייתי מדברת לעצמי בעברית, אמרתי, אולי שומעים אותי. אולי יש האזנות. כן. מה אמרת לעצמך? אלוהים, בבקשה, תוציא אותי מפה. אלוהים, בבקשה, תוציא אותי מפה. מי אשם? מי אשם פה? יש לך תחביבים? אני אוהבת לקעקע. לבשל. כל מה שקשור בידיים. אז את צריכה את היד שלך. היום הצלחתי להרים את היד לבד. יופי. פעם ראשונה? יופי. לא, אני אוהבת עליה. עוד למעלה, את יכולה? אני בשלנית. בשלנית? בישלתי יום שישי עם יד שמאל. כן. אסף חתך לי, אני משאל. סירים על סירים. זה קוקלות. יו. זה צבחה כזאת. זה הריפוי בעיסוק שלי. כשהעבירו אותי מבית לבית בשבועיים האלה של ההפצצות, אז איזה פעם אחת עברנו לבית, והייתי עם 4 מחבלים לבד. את כאילו, עם פנים מכוסות וקלצ'ניקובים, דרוכים כזה, ואני יושבת, מפוחדת. שאלתי אותם אם רעבים. אמרו לי כן. שלחתי אחד מהם לשוק. אמרתי לו לקנות כמה מצרכים. ועשיתי להם שם דבחה. הם קראו לי הם סולטן. וגרמתי להם להסתכל עליי בעין שונה. לכבד אותי, את מבינה? מעריכים אישה... שם בשלט, שם נקה. אז את יודעת, הם... פרגנו. מתי את מגיעה למנהרות? בחמישה ארבעה ימים האחרונים שלי. לפני שחזרתי לארץ. קודם כל, ברגע שהורידו אותי למנהרות, הבנתי שאני... עכשיו לא יוצאת מפה.
זה להיות 50, 60, אולי 70 מטר מתחת לאדמה. בלי אוויר. בלי אוכל. פצע פתוח. אם ככה את לא מקבלת טיפול רפואי. מפחיד. זה הרגע שבו אני והחוטף נפרדו דרכנו. הגעתי למקום אחר, למנהרה. שם זה כבר בכירים יותר מהחמאס. פגש במהלך הזמן שלך שם חטופים אחרים? כן. אני לא יכולה לספר על זה יותר מדי. פגשתי חטופים בחמישה ימים האחרונים שלי במנהרות. שש אנשים, שבע אנשים, בחדר 2.5 מטר ל2.5 מטר, אחד על השני, בכלוב, מקבלים פיתה ביום, בלי אוויר. זה לא נתן לך תקווה אבל לפגוש חטופים אחרים? כי היית לבד עד עכשיו. זה... מצד אחד, את כאילו נושמת כזה לרווחה, כי את רואה עוד אנשים ישראלים. אבל מצד שני, זה הרבה יותר קשה להישאר שם אופטימי ולהכניס לעצמך מחשבות חיוביות לראש, כי שם חלק איבדו כבר תקווה. ואת מנהלת איתם שיחות? מדברת איתם? בטח. דיברנו. זה היה כמו לראות כאילו מישהו שאני מכירה. את יודעת, פתאום את נושמת, את רואה את ישראלים כאילו. אבל פתאום באו אליך, אומרים לך, וואלה, לא נצא מפה. ואיך, את יודעת, כבר מאבדים תקווה. קשה מאוד לשמור שם על אופטימיות. אין, כאילו כל השבי חלמתי, איך היא עושה לי מרק, ומסרקת לי לשיער באמבטיה, ומקלחת אותי, ואני יושבת איתה כזה, היה לי דמיונות מטורפים, וכל מה שדמיינתי, קרה. אני זימנתי את החזרה שלי הביתה. ואז מתי אמרו לך שאת יוצאת? 5 דקות לפני. אמרה לי, יו, ישראל. עכשיו עשו לי את זה כל כך הרבה פעמים, את יודעת, כדי לשבור אותך נפשית, היו אומרים לי, you tomorrow, Israel. הייתי מחכה למחר, קמה בבוקר מחכה כאילו שיקרה משהו. ואז הוא אמר לי, כמו גלעד שליט, שנה, שנתיים, שלוש, שובר אותך נפשית, מרסק אותך נפשית. התעללות. התעללות מטורפת. אז איך שומרים על שפיות? בוא נגיד שיצאתי בזמן. הייתי על סף... האמת שהייתי כבר בסוף של הכוחות שלי. לא האמנתי עד שלא העבירו אותי לרכב של צה"ל, שיצאתי מהגבול של עזה ונכנסתי לשטח ישראל. לא האמנתי. People very good, very kind to me. כולו תמם. דחפו לי מצלמה לפנים, שנייה לפני שמוסרים אותי לצלב האדום. אמרו לי, תגידי שהתייחסו אליך יפה, שהאנשים בעזה נחמדים, טובים. עכשיו, מה אני אגיד? תתחיל לקלל אותם. Food good and... the kindness and everything good. וכשלוקחים אותך ומשאירים את האחרים שם? זה לא יוצא לי מהראש. עד עכשיו. זה לצאת משם ולהתנצל שאת יוצאת משם. ולהרגיש אשמה, כי יש מאחורייך עוד אנשים שנשארים שם, שאומרים לך, מיה, בבקשה, בבקשה שלא ישכחו אותנו. פשוט להרגיש אשמה, זה להתנצל, להגיד, אני מצטערת, שאני יוצאת, בבקשה. בגלל זה אני עדיין לא הקלתי את החזרה שלי הביתה, אני לא יכולה להשלים איתה.
יש שם עוד אנשים, ואני יודעת מה זה להיות שם. וזה כל היום בראש שלי. כל יום. זה לא עוזב אותי. אני יושבת עם עצמי ואני אומרת, אני לא מאמינה שאני פה, אני לא מאמינה שזה נגמר, כאילו. אני לא מאמינה שיש לי יד, שאני פה עם המשפחה שלי, כאילו זה החלום כל כך רחוק, זה החלום רחוק. בסרט, כאילו. ואז הגעתי לתל השומר, ראיתי את אחי הגדול, את דני, את אחותי הקטנה, את אבא שלי. כאילו, זה קצת מלהיות במנהרה, מתחת לאדמה, פצוע, מותש, עייף, נפשית כבר. כאילו, זה קיצוניות, זה פתאום לחזור הביתה ולקלפל כל כך הרבה אהבה, לא רק מהמשפחה שלי, כאילו, מבחוץ, כל כך הרבה אהבה, ו... זה מטורף. כי שם הייתי כלום. הייתי שם כמו איזה חיה בכלוב. ופתאום להגיע ולהיות הגיבורה והלוחמת. קיצוני. אוהבים אותך, באמת. תודה. זו את שקיבלת את הקקוע? כן. אפשר לראות את זה? בטח, תפשיל לי לשרוול. We will dance again. מרגש. תודה. אפשר חיבור? זה בסדר? בעזדינות. מצד אחד. Thank you. עכשיו מיה מחובקת ועטופה מכל כיוון. בביתה הזמני החדש בבית החולים שיבא, שאליו עברה רק לפני יומיים, היא מתמקדת בהחלמה. ולא רק בשיקום היד, אלא גם בהשלכות נוספות של השהות הארוכה בשבי. עוד לא קולטים את זה. גם אין לנו זמן, כל פעם קורה משהו חדש. היה לה פתאום התקף אפילפסיה מטורף, שזה מתנה שהיא קיבלה בעזה גם, כאילו מכל הטראומה והחוסר שינה והתזונה. אז כל יום יש משהו חדש. רגע, היא חולת אפילפסיה? לא. היא לא, ואף אחד במשפחה לא. זה כל הטראומה, ושהיא לא ישנה, לא אכלה. התפרצה לה אפילפסיה? כן. צר לי להפריע לכם, אבל אני הדסה ואני הפיזיותרפיסטית. אה, בואי. בואי. מוחמד לא בא אל הערה, אבל מוחמד. ככה. זיקי. אני עוזבת? זבי. עזבתי. אני לא מחזיקה. שלך. יפה לך. יפה לי. יפה לך. יפה לי. מה אתם אומרות? מטורף. הייתי אופטימית בזה שקמתי והלכתי עם המחבל. הייתי אופטימית כל התקופה שלי שם. אופטימיות ומחשבות חיוביות. עם החטופים והחטופות שעדיין שם שומעים אותך, יש משהו שאת רוצה להגיד להם? שתהיו חזקים. תחזיקו עוד קצת, בקרוב מאוד אתם יוצאים החוצה.